שלום, שבת שלום. שלום, שבת שלום. אני זיו מישראלי טוב, נעים מאוד. אני ראיתי. והיה שמועות נורא חזקות לגבי החמין שלך, אז בכל השכונה דיברו על החמין. מה יש לנו פה? יש לנו תשועית, שהוא שרתה לילה קודם. הרתחתי אותה במים וזרקתי את המים כדי למנוע מזה גזים. יש לנו כאן תפוחי אדמה, קלופים. את קונה אותם קלופים או שזה מגיע ככה? לא, אני קילפתי. קילפת אותם בעצמך? אפשר לשים בשר או עוף. איזה סוג של בשר זה? איזה נתח בשר זה? נתח עם הרבה שומן או? נתח עם קצת שומן וקצת... זה נקרא עצם הירך. עצם הירך, וזה בערך, יש לנו פה 500 גרם. נכון. אוקיי. מכיוון שיש לי משפחה יותר גדולה, אז אני יכולה לשים תמיד. ברוך השם. יותר, את יכולה יותר גדולה. רחבה. וראיתי שיש פה שתי בטטות בצד. שתי בטטות, כי הבנות שלי אוהבות להרגיש את המתיקות בחמין. לא חובה, אבל זה רצוי. וכמובן, שום, ככל ששמים, את משתמשת בחמש שני שום, אני רואה שם, אבל כל אחד יכול לשים לפי הטעם שלו. כן, חצי ראש. לא אוהבי השום. לא אוהבי השום. אוקיי. ככה שיתפוס שום מכל הצדדים. ואת מכינה את החמין הזה כל שבת או שזה משהו חגיגי שאת עושה? רק שהבנות מגיעות, הן אוהבות אצלי מאוד את החמין. הן לא מבטרות לי, אם אין חמין הן לא מגיעות. וכמה שעות רוצה... זה נשאר על האש? את שמה את זה, שמה את כל זה... הלילה? או ש... כן. כן? אני שמה את זה כל על פלטה כל הלילה. את שמה ביצים? כן, אני יודע שיש אנשים ששמים ביצים גם, את שמה גם ביצים? שמה גם ביצים, כן? שמה גם אורז בשקית בנפרד, בשקית קוקי. אוקיי. אוקיי, אנחנו שמנו את הכל ביחד. ומתבלינים. איזה תבלינים את משתמשת? בדרך כלל... פפריקה, פלפל שחור, מלח. זה למעשה ה... ואת שמה כביכול לפי העין או שיש לך כמויות משלך? לפי העין. לפי העין, זאת אומרת. כן, לפי כל אחד בטעם שלו. זאת אומרת, אם את רוצה טיפה יותר מלוח, אז... כן. פפריקה זה חשוב, כמה את שמה פפריקה? שתי כפות על סיר כזה? לא, פחות. פחות משתי כפות. כפית, בוא נגיד ככה. כפית. פפריקה של חוות התבלינים. חוות התבלינים. טריה אדומה. פפריקה מרוקאית. היא משומנת. לגבי שמן. טוב שהזכרת, את מוסיפה שמן לתוך התבשיל או ש... בוודאי, כן. בוודאי, אין תבשיל ללא שמן. אבל הבשר לעצמו נותן גם שומן, זה לא כן, מספיק? כן, אבל זה לא מספיק, אני לא שמה עם הרבה שומן, אני שמה... מעט מאוד שומן יש בבשר, ולכן אני שמה קצת אוקיי. שמן, כרבע כוס, בוא נגיד ככה. כמובן, פלפל שחור. יפה, זה כבר נראה טעים. כן. ועכשיו אני מוסיפה את המים. וזה מתבשל, עכשיו השעה היא בערך 4 אחרי הצהריים, יום שישי. כן, אני נותנת לו רתיחה. לפני כניסת השבת. אני נותנת לו רתיחה לפני שאני שמה אותו על הפלטה. שכך היא, על בטוח הוא... ואז זה מתבשל משהו כמו 24 שעות. לערך, קצת פחות. קצת פחות. כן. זה כל התבשיל. יפה. אנחנו בשלב השני של החמין כרגע, אני רואה שהמים רותחים פה, והביצים בנפרד, למה את שמה את הביצים בנפרד? אחר כך אני קודם מרתיחה אותם בנפרד, ואחר כך שוטפת אותם, שמה אותם בסיר, אוקיי. מוסיפה אותם בסיר. וזה מה שדיברנו, האורז עם הקוקי, את שמה את זה בתוך שקית ניילון מיוחדת. בתוך שקית ניילון מיוחדת, שאני יכולה להכניס אותה לתוך הסיר, עם תבלינים, קצת מים. עוד פעם פפריקה? כמובן, פפריקה, פלפל, מלח, סוגרת. וכמה כוסות של מים על כוסות של אורז? יש לזה מידה או ש... זה על כל כוס של אורז שתי כוסות מים? שתי כוסות אורז זה כוס מים. אוקיי. אוקיי? טוב. זהו, תכף אני מחברת את הכל, שמה על הפלטה. נכון, הנה הפלטה פה של שבת, ככה זה כן. יוצא מוכן. על חום נמוך מאוד.
עד... בסדר גמור, אנחנו נבוא לטעום מחר. שבת בצהריים. שוב אני מישראלי טוב, אנחנו יום למחרת, מוצאי שבת, וזו התוצאה הסופית של החמין של אתי מור. אז כמו שאתם רואים, הכל מוכן לאכילה, ושיהיה לנו שבוע טוב. ביי ביי.